אגב, בתוכנית ציפי לבני פורשת, יאיר לפיד מציג את הרשימה, קרוניקה של בחירות. האם לקראת הבחירות המפלגות צריכות להציג מצע? הקרן החדשה חוגגת 40 שנות פעילות, נחגוג לו באולפן עם המנכ״ל מיקי גיצר. סגן השר ליצמן מחסידות גור הסתבך השבוע בגלל פדופילית שבחסידות בעל זורחים בעבורה מגבית. אנחנו נגיש כאן מורה נבוכים למה שמתרחש בחסידויות הגדולות. חסכתם, נשאר לכם עודף מקרן השתלמות, למה שלא תקנו לעצמכם אי אקזוטי? אנחנו מתחילים. אהלן סגל, ערב טוב, מה המצב? ערב מצוין, קלמן, הכל טוב, אני מתרגש בשעה זו ממש. מתקיימת מסיבת עיתונאים של חבר הכנסת לשעבר, עוד מעט אורן חזן, הוא עומד להקים רשימה שאין ספק שתשנה את מפת... הוא הסיר שמדובר באירוע שישנה. ישנה את מפת, לדעתי גם את מפת הגלקסיה, אבל... מה לדעתך יש שם? מה יכול לשנות את מפת הזה? היי, בוא נגיד שלום למישהו שאתה אולי מכיר מההרפתקאות שלך בבוקר. שלום לאסף ליברמן. אבל הוא נמצא במקום אחר, בחגיגת דמוקרטיה אחרת. אסף ליברמן, שלום. תראו, חברים, זה באמת נראה כמו חגיגת דמוקרטיה. אני לא יודע כבר אם כבר הצגתם את האירוע או שאתם משאירים לצופים שלכם לנחש. כן. כן. אסף נמצא בה. אנחנו כאן בהצגת הרשימה של יש עתיד. יש כאן בעצם שני אירועים. אחד-אחד הולכים להציג כאן את 30 החברים בראש הרשימה. החל מרונית יובל במקום ה-30 ועד יאיר לפיד במקום הראשון. אחד-אחד הם יעלו על הבימה. הרשימה, אני לא חושב שיש בה כל כך הרבה הפתעות. יאיר לפיד ראשון, מאיר כהן שני. אחר כך תמצאו את החברים שאתם מכירים, אופר שלח ואורנה ברביבאי ויעל גרמן. נדמה לי שאם יש הפתעה, אז היא נמצאת בכך שגם רם בן ברק וגם מי שהיה ניצב המשטרה והגיע כרכש מאוד מאוד נוצץ, יואב סגלוביץ', נמצאים כרגע במקומות שהם על גבול הריאלי, במקום ה-11 וה-12, ויכול להיות שלא יהיו בכנסת הבאה. אז זה חלק אחד של האירוע, והוא עומד להתחיל ממש עכשיו. החלק השני זה נאום ב-8 בערב של יושב ראש המפלגה של יש עתיד, יאיר לפיד, והוא הולך, על פי מה שאני מבין, לומר דברים לא כל כך נעימים אולי לאוזן של בני גנץ, לדבר על המגעים לקראת איחוד ולהגיד אני לא מצליח לקבל תשובות מגנץ, אני לא מצליח להבין מה האיש הזה רוצה, לאן הוא הולך להוביל את הדברים, ויגיד בעצם שהמגעים תקועים והכדור נמצא במגרש של גנץ. זה מה שיקרה כאן הערב. תמשיך לעשות חיים שם, תודה רבה. תהנה. קלמן, אני חייב להגיד שאני מסכים במידה מסוימת עם מר לפיד, אני גם כן לא כל כך מצליח להבין. לא כל כך מצליח להבין מה הרשימה של גנץ רוצה להגיד לנו, היא די אקלקטית. גילי כהן, שלום. אהלן. נתחיל אבל עם יואב קרקובסקי, שלום לך. שלום, ערב טוב. מה הנוסחה הגדולה שהביאה את לפיד לסדר כך את הרשימה הזו? נאמנות. שימו לב מי נמצאים ברשימה במקומות מאוד, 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 במקומות גבוהים. מאיר כהן, קרין אלהרר, אופר שלח, חברי כנסת בולטים מאוד בכנסת היוצאת. מיקי לוי, שהיה סגנו במשרד האוצר ועשה עבודה הירואית גם בכנסת היוצאת, בהרבה מאוד ועדות בכנסת. אלעזר שטרן, אנשים שהולכים איתו לאורך דרך ארוכה. אורנה ברביבאי הגיעה רק עכשיו, מקבלת מקום של כבוד בתוקף היותה האלופה הראשונה של צה"ל, ואותה הגדיר אלעזר שטרן היום בריאיון ברשת ב', אישה פורצת דרך לאורך כל שנותיה, וזה באמת מעניין שרם בן ברק ויואב סגלוביץ' נמצאים בתחילת העשירייה השנייה. ללמדך, אני מביא כוכבים חדשים, אבל בניגוד לבני גנץ, אני מעודד גם את כוכביי הישנים. יש פה למעשה דיאלוג בין בני גנץ לבין יאיר לפיד, גם באמצעות הרשימה שלו. דיאלוג בחשיכה, יש מי שיקרא לדבר הזה. לחלוטין בחשיכה, כי אני בעצם רוצה להגיד, להתחבר לדברים שאסף אמר אותם לפני כמה דקות בשידור, לקראת הנאום של יאיר לפיד. פעם ראשונה ידבר על המסע ומתן הזה, בעצם אין מסע ומתן. בואו נגיד את האמת, אין מסע ומתן, גם לא היה מסע ומתן אמיתי עם ציפי לבני, היו דיבורים באלמה, הוא ענה להם לטלפון, הוא גם פגש אותם, לא ענה לשאלות. עם מי הוא כן מקיים מסע ומתן? עם מי שתוצג בעוד 24 שעות כחלק מרשימת, אני כבר קורא לה,
חוסן, חוסן לישראל, תלם גשר. אורלי לוי איתה באמת מתקיים בשר ומצא. הזכרת ציפי לבני, צעד די בלתי נמנע, נכון? ההליכה שלה עם הביתה, קולות לפי הסקרים לא מגיעים. 0.5% אתמול. בסקר שאנחנו הבאנו אתמול, אפילו גל הירש, שבאמת לא זוכה לתקשורת, לא באמת מראה לנו סימני מוכנות כרשימה רצה, הביא כמעט 0.4% יותר ממנה, זה משמעותי. והיא רק עם 0.5%, ובאמת אף אחד לא נרעש לחבר אותה אליו. אבל אני רוצה להיות פונדקאי הפעם. תגדיר את זה ככה, לצורך העניין, לא נוצרה חבירה. לא נוצרה חבירה נדרשת, וצריך להגיד על ציפי לבני הרבה דברים. עברה כל מיני בתים, יש דבר אחד שלפחות היא מקדמת מאז ימי שרון בליכוד. וזה איזשהו פתרון מדיני שאף אחד היום לא מדבר. אוקיי, הפתרון המדיני הזה למקום אחר, שרואים דרך אחרת את הפתרון המדיני, המגעים בית יהודי, איחוד לאומי ועוצמה לישראל. ראש הממשלה ביקש היום לפגוש את הרב רפי פרץ ואת בצלאל סמוטריץ'. והם לא באים. בצלאל סרב לבוא. אבל בעקבות זה גם רפי פרץ לא מגיע. ובעצם אני רואה את נתניהו באמת נאבק על אותם שני מנדטים. הרי היום עוצמה היהודית שווה שני מנדטים. אצלנו אתמול אפילו זהות שווה יותר. על זהות משום מה נתניהו לא לוחץ להתחבר יחד עם הבית היהודי. הם הודיעו בהתחלה שהם לא מוכנים שפייגלין. פייגלין לא יתחבר עם אף אחד שאיננו פייגלין. אבל לצורך העניין נתניהו מנסה בכוח מאוד גדול להכניס מפלגה שמאחוריה מסתתרת מפלגה שנפסלה בעבר להיכנס לכנסת, עברה כבר כמה שמות, בעצם אלה פעילים לשעבר של כך. צריכה להישאל השאלה אם זה באמת נכון להם, הרי לרפי פרץ פשוט לא נוח לשבת עם איתמר בן גביר כנראה באותה הרשימה, או עם ברוך מרזל. בן גביר היה בן 4 לדעתי כשכהנה היה כהנה, אבל בסדר. אבל יואב, תודה. אנחנו עוברים לעניין המדיני. שר החוץ הטרי... ממלא מקום. ממלא מקום שר החוץ הטרי אתמול. אל תיתן לו כל כך הרבה כתרים, כי נתניהו לא משחרר אפילו את זה. כן, אבל נתניהו לדעתי יש מצב שהוא מתחרט על המיוחדות שהוא חושב. אולי הייתי באמת צריך למנות את גדעון סער, כי גדעון סער לא היה אומר אתמול את המשפט הזה שהפולנים ינקו אנטישמיות מי שמחלב עם האם. אז אולי כדאי להפסיק לעשות פוליטיקה ממדיניות החוץ של ישראל? על מי את מדברת? על בנימין נתניהו, זה מה שאתה אומר בעצם, שעשה פוליטיקה בעצם המינוי. על מינוי, אוקיי. ישראל כץ עשה את זה, לא חושב שבי... אבל הוועידה בוטלה? הוועידה בוטלה, בואו נשים דברים גם שנייה בפרופורציות. נתניהו מאוד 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 רצה לראות את התמונה הזאת. וישגרד, כינוס של 4 ראשי מדינות, הטריז, האצבע בעין של האיחוד האירופי, מגיע לישראל וכולם על במה חגיגית לוחצים ידיים. מאוד רצה את זה. אז זה קורה 3 מתוך 4, כי הפולנים מחרימים את הוועידה, וזה בעיקר לא קורה כפי שנתניהו רצה שזה יקרה. כינוס רשמי בפנים של האיחוד האירופי, באירופה הקלאסית, כולם יוצאים נגד איראן, כולם זה, זה לא יקרה, ובעיקר יש פה משבר דיפלומטי. חמור. מאוד. שהתפתח והתגלגל, צריך לומר ביושר, בירושלים חשבו במוצא שבת שזה כבר מאחוריהם. אפילו אני אגיד לך יותר מזה, נתניהו העלה איזשהו סרטון בסטורי שלו, שבו הוא אומר, ביום ראשון יבואו לפה 4 נציגים מדינות, ואז קרה מה שקרה. זה אירוע שנולד מכלום, כלומר לפני 0.5 שנה, או מתי שזה היה, היה על השולחן, הייתה שנה, הייתה סוגיה, היה של חוק הפולני, כן, לא. מה זה מוכיח? זה מוכיח שני דברים. קודם כל, שכשדורכים על נושאים רגישים, נפגעים. ודבר שני, שאולי הקשר הכל כך הדוק שנתניהו מקדם עם מנהיגים מאוד מאוד פופוליסטיים, מאוד לאומנים, בכל המדינות אבל האלה... אבל תראה, אני אשאל אותך... אולי לפעמים זה לא רגע, תמיד עושה עם שאלה, אם שר בממשלת ישראל היה אומר שהפלסטינים יונקים אנטישמיות מחלב אימם, היה פה... אבל אני קודם כל... חורים כאלה נאמרו. לא נאמרו כאלה דברים. זה הכללה גזענית, וצריך לומר אותה, לא אומרים דברים כאלה. גם שמיר, שמיוחס לו המשפט את זה, אמר את זה בשיחה סגורה. אז בוא... זה לא בטוח, בשבוע שעבר הוא לא אמר דברים ברוח הזאת. לא, לא, הוא אמר דברים מאוד עדינים, הוא אמר פולנים שיתפו פעולה עם הנאצים, הנה אני אומר את זה פה, יחסית זה דברים מאוד עדינים. אבל אני אגב מסכימה איתך, אני חושבת שזה אמירות שלא צריכות להיאמר, אמירות כוללניות כאלה, אבל בוא נשים שנייה את הדברים על השולחן. נתניהו לא גינה, לא הוציא הודעת הבהרה, לא התנצל, וכך... לא זימן אותו לשיחת דירוג. וכך גם לא השר... אז הנה, אז מי שעושה... בסופו של דבר גם נתניהו משלם על הבריתות הפוליטיות שלו בתוך הליכוד. ומה שמעניין, אגב... באמירה באמת, אחת המטומטמות שנאמרו אי פעם על ידי שר חוץ ישראלי, יצר נזק אדיר, ולכו תדעו איך... עם מדינות שהן סך הכל תומכות של ישראל. אבל סגל, מה שמעניין, שדווקא האמירה הזאת קיבלה היום חיבוק מחלק מהפוליטיקה הישראלית. יאיר לפיד לדוגמה.
זאת אומרת שלא כולם מסכימים איתך. יאיר לפיד כבר טעה כל כך הרבה פעמים בכל העיסוק שלו במחנות השמדה פולנים. כן, הניפוי של מי גינה ומתאמך הוא מעניין שלהם. אני מציע לו פשוט ללמוד את העובדות. האצבע הזו בחזרה לפולנים לא נתפסת כל כך חמורה כפי שאתה מציג את זה היום בידי חלקים מהפוליטיקה בישראל. גילי, תודה רבה. יואב, תודה רבה. גם לך אנחנו נצא להפסקה קצרה. מיד אחרי נשאל אם מפלגות צריכות עדיין להציג לציבור מצע. בליכוד חושבים שלא, בעבודה שכן. חברי הכנסת אמיר אוחנה ורויטל סויד יהיו איתנו בעניין הזה. קבלה הודעה, תאונת דרכים, הנוסע והנהג היו חגורים. פגיעת ראש, רב מערכתית. ניר נהרג. הייתה שאלה, מי נהג? היה חשד להחלפת נהגים. משהו בתאונה הזאת לא תקין. המצאים לא נבדקו. היה אירוע פלילי לפני כן שהוסווה בתאונת דרכים. זמן אמת, מוות בסימן שאלה. מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות פלס מודיעין, דיור מוגן, הבנוי בסטנדרטים של קבוצת עזריאלי. נמס בקוס של קנוס. גם בסדרת 100% רכיבים טבעיים. כוכבים או חיות? אבא, זה אוכל מעובד. אבל קל להכין אותו? אז מי ישמור על הבריאות שלנו? קטניות, רק תבחר. יש פה שפע נהדר. שתי דקות השקעה ויש סלט נפלא. טרי זה בריא, אוכל מעובד, שמים בצד. חפשו אפשרי בריא ברשת. לאן אני מסתכלת? אוקיי. הבחירות קרבות, את מוכנה לזה? כן, ברור. ולא רק אני, יש צוות ענק, צוות מעולה. יש לי זכות גדולה מאוד לקחת חלק בדבר הזה, והדבר הזה הוא בעצם חדשות כמו שחדשות צריכות להיות, לתפיסתי. נקיות, הוגנות. חדשות, פשוט חדשות. חדשות הערב עם דוריה למפל. הערב 7:58. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. היי כולם. זאת מונה. מונה, הערב ב-10. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. ניגשים ישר לעניין. חברת הכנסת רויטל סויד, העבודה, שלום. שלום. חבר הכנסת אמיר אוחנה, הליכוד, שלום. וברכה. למה אין לכם מצע? מכיוון שלנו יש עשייה. 10 שנים של עשייה. זה לא סותר, אפשר גם לעשות וגם לכתוב מצע. אפשר, אבל אני חושב שיותר נכון להראות מה עשינו, כדי להבין מה אנחנו מתכננים לעשות. אגב, יש לליכוד, למי שלא יודע, חוקה. וחוקת הליכוד קובעת עקרונות מאוד בסיסיים. חוקת הליכוד קובעת מתי המזכירות מנצחת, לא, מתי אמריקה, לא, אז מי לא, יותר לא, ממי לא, ושארץ לא, ישראל לא. של כולנו. קלמן, אבל מצא. את חוקת הליכוד אני מכיר היטב, גם עזרתי לתקן בחלקים. יש לה את החלקים הפרוצדורליים, ואל תיקח אותי לפרוצדורה, כמו שנאמר. זה לא מזכירים בה את החבל בבית התלוי, כן? אבל יש בה את החלקים המהותיים, פרק ב' סעיפי, שקובע שהליכוד היא תנועה לאומית ליברלית, והיא דוגלת בעקרונות שלטון החוק. היא דוגלת למשל במניעת אפליה על רקע נטייה מינית. היא דוגלת למשל בצדק חברתי, ובעקרונות נוספים שנאמרים שם, כלכלה חופשית למשל, שזה אחד הדברים באמת הבסיסיים ביותר מבחינתנו כתנועה לאומית ליברלית. מה אני אגיד לך מה, אני חושב... יכול להיות שאתם מפחדים להתחייב כדי שלא נבוא לבחירות, נגיד, רגע, לא עשית את זה, ולא עשית את זה, ולא עשית את זה. אני חושב שבמצע, ובוא, אני מסתכל על המצע של, למשל, של המחנה הציוני מהבחירות האחרונות, 0 קשישים עניים בתוך שנה, דירות חינם לכולם, אני חושב שיש בזה מין הזלזול באינטליגנציה של הבוחר. אולי הם נוצחים לבחירות, זה היה קורה, לא נתתם להם צ'אנס. אני חושב שיש בזה זלזול באינטליגנציה של הבוחר. אנחנו מכבדים את הבוחרים, אנחנו אומרים, הנה לפניכם, מה עשינו? 10 שנים כבר. אוקיי, עכשיו אני עובר אליי, רויטל, ואני אשאל אותך את זה הפוך. בשביל מה מצע? מצע, הסיכוי לעמוד בו הוא קלוש בדרך כלל. אלא אם כן יש לך 60 ומשהו מנדטים. בדיוק, וזה הצהרת כוונות. גם אז יש לך מורדים. הצהרת כוונות, אבל זה מסמך שממלכד אותך, זה מסמך שאתה ממקש אותך, ולכן אולי עדיף להצהיר הצהרת כוונות. יש מטרה, יש דבר, למה להיכנס לפרטים הקטנים? בפרט שלא עומדים בהם. קודם כל מצע זה רעיון, זה חזון, זה דרך, זה תפיסת עולם.
בנושאים מאוד מאוד מהותיים. כאשר מפלגה לא מציגה מצע, ובטח כשהיא עושה את זה כבר בפעם השלישית, אז אתה רואה שהמפלגה הזו אין לה באמת דרך, והיא לא רוצה להתחייב כי היא לא יודעת לאן היא הולכת. העשייה יכולה להיות למשל חוק הצרפתי, או מטוס לראש הממשלה, או מימון בריכה פרטית, את המימון המיסים של ראש הממשלה. זו העשייה שאנחנו רואים. אבל אנחנו נמצאים בעידן שבו האנשים רוצים לדעת בדיוק למי הם מצביעים. ודווקא העובדה, כאשר מפלגה לא מטריכת עצמה, אפילו לכתוב, תקשיבו, זו תפיסת העולם שלנו, הכלכלית, החברתית, המדינית, יש פה לא רק פגיעה וזיזול באינטליגנציה, אלא מעבירים את הכל לסרטונים, לסטורי, לדחקות, או לאיזה 280 בטוויטר, מחליפים את הכל בציוץ. קראתי את המצע שלכם, והמצע שלכם לא שונה בהרבה מהחוקה שלהם. יש בו, זה מין, כאילו שרי אריסון חיברה אותו. יהיה פה שלום, ויהיה פה טוב, ונעשה טוב לכולם, יהיה פה מערכת בריאות נפלאה. אז אני רוצה לומר... ומערכת תעופה הכי טובה בעולם, זה לא... אין שם איזה רשימה של פעולות. תפריד בין, בכלל לא לכתוב מצע, ושלא אכפת לך בכלל מהציבור, מה הוא אומר, מספיק שנוציא כל פעם איזשהו סרטון נחמד ונצייץ בטוויטר וזה הכל, לבין העובדה שיש מצע, והמצע הזה מתייחס איך מערכת הבריאות צריכה להיראות. איזה נקודות לנו מפריעות במערכת הבריאות. אבל הציבור זה... מה בתוכנית של מיגור השחיתות? בוא ניקח למשל את הנושא של המדיני. היפרדות מהפלסטינים, באיזה אופן, מה כן, מה לא. אני יכולה לומר, בחצי שנה אמר שלוש פעמים הלוך וחזור. כן, אבל יש שלושה דברים שונים. זה מתאים. בונים בהתנחלויות, לא בונים בהתנחלויות. מפלגת העבודה, יש לה עקרונות שמלווים אותה 70 שנה, והעקרונות האלה מאוד ברורים, וההתאמה יכולה להיות התאמה לתקופה. אבל אם אנחנו נסתכל למשל על הליכוד, אני לא יודעת, מבין כל שלל מה שיש שם, הרי שמענו את נאום בר אילן, שתי מדינות לשני עמים. האם באמת זה מה שהם עושים או כן או לא? אז יהיה רצון שנראה מעלת חברינו ולא חסרונה. זאת אומרת שאנחנו יכולים לראות... מה תכתבו? אתם בעד מדינה פלסטינית כמו ביבי או נגד מדינה פלסטינית כמו מוחמד? פיניתם את חברון, תפנים עוד פעם. אני רוצה לפרגן למפלגת העבודה, שקט רויטל, אני רוצה לפרגן לכם. אתה אל תגיד לי שקט. מצלמה, אני מתכוון בהומור. וכאילו זה, בבקשה. אני רוצה לפרגן למפלגת העבודה על שני דברים. אחד, זה שהם מקיימים פריימריז. אני חושב שזה הליך דמוקרטי חשוב, הוא התקיים עכשיו, ובאמת מגיע להם פרגון, אני חושב שזו רשימה טובה, שמביעה, ופה הפרגון השני, שמביעה השקפת עולם. יש השקפת עולם. יש סוציאליזם ויש קפיטליזם. יש ימין ויש שמאל. יש מי שתומך בהקמת מדינה ערבית 22 במספר בלב ארץ ישראל, ויש מי שעושה הכל כדי להתנגד לכך. במה, אני באמת פרגן להם, כי הם שמים את זה על השולחן. מי לא שם את זה על השולחן? כל מפלגות המרכז למיניהם, ששומרים על עמימות, ורוצים להגיד... למה, יאיר לפיד יש מצע מפורט. עזוב מצע מפורט. הם רוצים להגיד הכל, ולא להגיד בעצם... אבל אולי בסופו... הפוסל במומו פוסל, ומדוע? למה, פרגנתי לכם, מה יש לך? כל הכבוד. הפוסל במומו פוסל, ומדוע? מכיוון שזה עוד נחמד לנסות להסיט את הנושא, ולמשוך את זה לכיוון אחר. הליכוד היום, אנחנו לא יודעים מילה על העניין המדיני שלהם. אנחנו לא יודעים איפה הם אוחזים. ודאי שדים, 10 שנים אנחנו בשלטון, עמדנו נגד ממשל אמריקאי שפעל בכל מקום להקים מדינה ערבית, אנחנו לא יודעים מה הם אומרים על הנושא הביטחוני. אנחנו לא יודעים בשום דרך בצורה שהיא. סליחה. האם הם רוצים לקיים מסע מדיני, מתי עומד מדיני, לא לקיים מסע ומתן מדיני. היינו פה 10 שנים, את יכולה לדעת מי אנחנו, לטוב יחד איתך שנייה. מה העמדות שלנו? הליכוד, עם כל הכבוד, יש להם מנהיג. אבל חבר'ה, זה מה שאנחנו חסר. אבל יש להם רק מנהיג ותו לא. לא, יש שם אנשים לא רואים ברשימה. אין להם תפיסה של מפלגה. לא, אין להם תפיסה של מפלגה. ולכן, אין להם מצע. ויטל, אני שואל אותך שאלה. אם זה היה נכון באמת שמצע זה דבר כל כך מתבקש, אז היינו רואים את הציבור דורש, אנחנו רוצים מצעים ומצביעים למפלגות עם מצעים. אבל מה שמסתבר זה שבקשב של הציבור הישראלי, שהוא ממילא של דג זהב, שאחרי שנייה כבר שוכחים, רואים עשייה. ובסופו של דבר זה לא משפיע. יש מצע, אין מצע. לא משפיע על הבוחר. אז תראה, אתה מעלה נקודה מעניינת, ואני יכולה דווקא לומר לך, כמי שנמצאת גם במכינות, וגם בקרב הציבור, וגם מגיעה, ואתה יודע מה, גם נפגשתי עם אנשים, ואנשים אומרים הרבה מאוד פעמים, מה המצע שלכם? מה המצע שלכם לגבי קהילת הלהט"ב? מה המצע שלכם לגבי שוויון למיעוטים? מה המצע שלכם בתחומים הכלכליים? מקום 18 ברשימה. ולכן אני יכולה כן לומר לך, שלציבור זה מאוד אכפת, ואתה רוצה לשמוע עוד משהו? הציבור הוא אינטליגנטי, והציבור רוצה לקרוא ולהביע את עמדותיו. משפט סיום לציבור אינטליגנטי? קודם כל, יש נקודת הסכמה. הציבור הוא אינטליגנטי, הציבור רואה מעשים, הציבור יודע בדיוק איפה הליכוד עומד, למשל, בשאלת שתי מדינות לשני עמים, כי ראש הממשלה נתניהו היחיד שיש לו קבלות בזה שעמד מול
נשיא אמריקאי שפעל בכל כוחו להקים את המדינה הערבית הזאת, ועמד בפייל. אנחנו נזמין אתכם עד עכשיו. לגבי הליכוד, זה את העמדות שלו בפועל ולא בתיאוריה. תודה רבה לכם, מפנים את חברון גם אם לא כותבים. אני שמח שהשמאל תוקף מימין את הימין. תודה רבה. שנבנים עוד כבישים, עוד... אמיר, מה? אני קורא לסדר. מיד אחרי הפרסומות, מיקי גיצין, מנכ"ל הקרן החדשה, חוגג עם הקרן 40 שנה. לקרן. התחזית בחסות. מקהלת הצבא האדום המקורית על שם אלכסנדרו מגיעה להופעות בישראל. דעה לך את הגבעתרון. מקהלת הצבא האדום המקורית על שם אלכסנדרו מגיעה להופעות בישראל. דעה לך את הגבעתרון. תראו מי הגיע לכאן 11 בכל ערב ב-7:45 מהצד השני עם גיא זוהר, מיד אחר כך חדשות הערב עם דוריה למפל. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות בוים בוים מנדלבוים, בוים בוים מנדלבוים, מזרני מנדלבוים, שיהיה לכם לילה טוב. מה המשותף להתחדשות עירונית בנווה מונוסון ולמרינה באשדוד? אשטרום, עוצמה של בנייה. נועה, בואו שנייה למטבח. מה עכשיו? תקשיבו. לאבא ולי יש משהו מאוד חשוב לספר לכם. אמא, אני לא מאמינה. ידעתי. לא, הגיע הזמן. אתם לא מתאימים, נכון? אני אמרתי, תמיד אמרתי, איך זה קרה? תכלס, אני לא מבין למה לא עשיתם את זה כבר לפני שנים. לא מבין, עשו אותך, חשבו זה יעזור. טוב, הייתי. הבאתם את הפרס הראשון בלוטו. יאללה, תזרמו. עכשיו בלוטו 12 מיליון שקלים, ובדה בלוטו עד 24 מיליון שקלים. יש שם רומנים ופולנים ועיראקים ומרוקאים, לא אחד הם נעלמים. איזה אחות שעובדת שם אומרת, אף אחד לא בא לבקר אותו, אבל לי יש בן דודה שאין לה ילדים. סליחה. מעברות, רביעי, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. טוב, אין ספק, צריך להגיד שבאת חגיגי היום, דומר, לקחת את העניבה משמעון מזרחי. מה זה מפריע לך, לא הבנת? צהב כזה כאילו זה, אבל אני מניח שאתה... לא יפה? מאוד יפה. אנחנו חוגגים... חוגגים, יחד עם הקרן החדשה, 40 שנה, שלום מיקי גיצין, מנכ"ל הקרן החדשה, תערוכת צילומים של אלכס ליבק. נכון מאוד, תערוכת צילומים של צלמים חובבים של אלכס ליבק הצער, תתקיים מיום שלישי הקרוב ובמשך חודש בסינמטק בירושלים. שמה, רואים בהם פעילות של 40 שנה? כמה שאפשר להראות ב-40 צילומים, אבל כן, בעצם מרחב הפעילות המאוד מאוד גדול של הקרן ב-40 שנה. אנחנו רואים חלק ברקע. האחרונות, שזה באמת הולך למקומות שמכירים יותר ומכירים פחות. לפני שנתחיל כאילו לדון באמת בתפקידה של הקרן בישראל, תן לנו איזה, מה שנקרא, איזה כרוניקה של האירועים החשובים ביותר שהקרן לקרה בהם חלק במדינת ישראל. הקרן בעצם הייתה מעורבת בהקמה של... כמעט כל ההתארגנויות האזרחיות. אני רוצה להגיד בהקמה של מדינת ישראל. לא, 40 שנה, היסטוריה אני יודע. 40 שנה, היסטוריה. לא, לא, אנחנו מנסים לשמור עידן פייק ניוז, אבל לפחות להיות מגוחכים. הקמת כמעט כל התארגנות אזרחית פעילה שאנחנו מכירים בצד הליברלי של המפאים. צד ליברלי, בואו נקרא לזה שמאל. יותר רחב מזה, ככה לצורך עניין התארגנויות שקשורות בקיבוץ הדתי. זה הקטנים. לא, ממש לא. כל עולם ההתחדשות היהודית, כל העניין של חילונים לומדים תורה, הקרן הייתה שם ממש בהתחלתו, אגודת הלהט"ב, אגודה לזכויות האזרח, שדולת הנשים. המרחב הזה שהוא בעצם
יצר את, את השיח הפורט. דרך אגב, אחר כך גם ימין קשור בקרן בעבותות, ואני חושב שהסיפור ההיסטורי, מאיפה הקרן בעצם שואבת את הרעיונות שלה, קשור בזה. הקרן הוקמה בעצם על ידי יהודים אמריקאים מהחוף המערבי, וישראלים פה מאזור ירושלים דווקא. מסתבר שבסוף שנות ה-70 הליברלים ישבו בירושלים. מכיר טוב מאוד את הקרן, אתה יודע, אבל עכשיו לעסק. לא, אני אומר לך, זה נכון. זה אנשים שגדלו בעצם על תנועת זכויות האזרח האמריקאי, אנשים שהיו תורמים בעבר דרך הסוכנות היהודית והמנגיונים האלה, ואמרו לעצמם, אנחנו רוצים גם לעמוד בעולם הערכים שלנו, וגם להמשיך לתמוך בישראל. תגיד, למה אתם לא פופולריים כל כך? הקרן, דרך אגב, במשך הרבה מאוד שנים לא הייתה פופולרית. כשתמכה במצעד הגאווה הראשון בירושלים, לא הייתה פופולרית. כשהתעסקה בהטרדות מיניות בחברה הישראלית, לא הייתה פופולרית. הקרן לוקחת על עצמה, כתפיסת עולם, את המקומות המאתגרים בחברה, כדי להתעסק בהם, כמובן. לא, החברה לכאורה צריכה לראות את כל הפעילויות המבורכות האלה ולמחוק כפיים, והחברה לא מוחקת בהכללה, הרוב. ודאי שיש כאלה שכן. אז תראה, אני אומר חשוב, כשאתה נוגע בנקודות הכי מאתגרות, אם זה הכיבוש הישראלי בשטחים או שוויון לערביי ישראל, המקום הזה הוא לא מקום שהוא נוח. אגב, גם לי, בתור מיקי מנכ"ל הקרן ובתור מיקי האזרח, יש קונפליקט. אז אני אקח אותך למקום שבו נדעתי הגיע עשי לנקודת קצה, שגם הקרן התנערה ממנו. בשנת 2011 עיתונאי אחד חשף שסגנית יושב ראש מנכ"לית הקרן, חדווה רדנוביץ', בשיחה עם הקונסול הראשון בשגרירות, בקונסוליה בארצות הברית, אמרה שזה לא יהיה נורא אם מדינת ישראל לא תהיה מדינה יהודית. זה לא נורא, זה העיקר שתהיה דמוקרטית. ופה באו ואמרו, רגע, הקרן החדשה לישראל בעצם רוצה להוביל את ישראל ממדינה יהודית ודמוקרטית למדינת כל אזרחיה. אתם, בעקבות החשיפה הזאת, הודעתם שאתם לא תתמכו בארגונים שמתנגדים למדינה, שמתנגדים למדינה יהודית דמוקרטית. הקרן החדשה לישראל, תראה, היו בה למשך השנים. רגע, אתה מסכים איתי לסיפור הזה? אני חושב שהיו כמה נקודות, היו כמה נקודות גם לפני כן שבעצם חשפו את המקום שבו הקרן לכאורה נתפסה כאנטי-ישראלית ודברים. לא אנטי-ישראלית, בעד מדינת כל אזרחיה. אז אני אומר באופן מפורש, תראה, ואני אומר לך שזה גם, כמו שאמר אמיר אוחנה קודם, אפשר לראות את זה בהוכחות בשטח בעבודה. ארגון שפעל כל כך הרבה לקידום תפיסה יהודית ליברלית פה בישראל. באמת, הרעיון הזה של חילונים לומדים תורה, המקום הזה שבו אנשים למדניות, אבל אתה מעביר כסף לארגון עדאלה. שנייה, אנשים למדניות. לא, אבל בסדר, אמרת את הדברים האלה חשובים, אבל בוא נלך לנקודה שעליה דיבר סגל. אתם מעבירים כסף, והרבה כסף לארגון עדאלה, שהחזון שלו הוא לבטל פה את המדינה היהודית ואת חוק השבות. לא, שנייה רגע. השיתוף פעולה שלנו עם עדאלה זה במקום החשוב ביותר שבו עדאלה פועל, שזה בעצם לפעול למען שוויון זכויות אזרחים מלא לערביי ישראל. עדאלה מבקשת לבטל את חוק השבות ולעשות פה מדינה שאיננה מדינה יהודית. ואתה נותן לה כסף. אני לא מסכים עם עדאלה בכל פעולה שהוא עושה. אני בהחלט מסכים, ואני אתמוך בעדאלה בעתירות שלו למען השוואת זכויות של ערבים. ישבתי לא מזמן עם חבר כנסת מהימין, אחד מהוותיקים בהם. הוא אומר לי, איזה עמותות קונטרוברסליות תומכים בהם? אמרתי לו, עדאלה. אומר לי, עדאלה? אומר לי, אני זוכר שבעידן של אולמרט, כשהם יצרו בעצם מה שנקרא אזורי עדיפות לאומית חדשים, ובהם היו 4 בתי ספר ערבים בלבד ב-500 בתי ספר. הלכו עדאלה ועתרו לבית המשפט העליון ושינו את זה. לא, אבל אתה הולך למקומות הקלים. אני לוקח אותך למקומות הקשים, אל תברח משם. אבל קלמן, אני אומר לך... אבל עדאלה, לא, אני לדוגמה, אני קלמן, לא הייתי תומך בגלל תפיסת עולמי, בשקל, בשום פעילות של ארגון שאומר, אני רוצה לבטל פה את המדינה היהודית, אתה תומך אז בו. אז אני אומר באופן מפורש, אני תומך בעדאלה, בדיוק כמו שאני תומך בנאמני תורה ועבודה, לא כי אני... אבל זה לא אותו דבר. שנייה רגע, אבל אני אומר לך, סליחה. איפה אני נמצא? כן. אני נמצא במקום שבו כל עוד אין שוויון אזרחי מלא לכל האזרחי ישראל, אני חושב שלעדאלה יש תפקיד ויש אחריות. אבל... עכשיו אני חושב רוצה להגיד לך יותר מזה, אני חושב שגם אתם, כמי שלא מסכים עם ארגון עדאלה, יש לכם חשיבות בלהסכים ולתמוך במקום שבו עדאלה רואה עין בעין איתכם. אבל אני אגיד לך, אבל יש לי בעיה עם זה שכסף יהודי מארצות הברית ניתן, למשל, לעתירות, ומגיע לארגונים שאתם תומכים בהם, עתירות, למשל, נגד הריסת בתי מחבלים וכו'. בוא אני אתן לך את הדוגמה הכי טובה. לפני 10 ימים פרסמתם הודעה, כואבים את כאבה של משפחת אנסבכר, אתם, הקרן, ומתקשים להעלות על הדעת דבר נורא מרצח בת, אחות וחברה אהובה, משפחתה, חבריה וחברותיה של אורי, ליבנו יוצא אליכם. אני 1,000,000% בטוח שזה נכון, אלא מה? שאת מי שייצג את המחבל הזה, אתה תממן אותו. אתה מבין זה? הנה, דיסאינפורמציה, מכיוון שמי שמממן מחבלים במדינת ישראל זה הפרקליטות והמערכות של המדינה. מה יכול... מי שמממן מחבלים? מי שמממן בסופו של דבר... כשהמדינה תבוא להרוס למחבל הזה את הבית, אתה תממן להם את המאבק נגד זה. יש הבדל, ולא רק אני אומר את זה, אלא גם מערכת הביטחון אומרת את זה באופן מפורש.
הפגיעה האזורית, הפגיעה שאומרת בתי כל המשפחה, זאת אומרת, אם אדם פשע, עשה דבר פסול, אני צריך להניש את אחותו ודודו ואחייניתו, ואני אומר לך לא. אבל למה אתם שם? שנייה, למה אתה שם? זכויות אזרח? זכויות אדם נתפסות ונמדדות, שנייה רגע, ונמדדות במקומות הכי קשים של החברה. אם אנחנו היינו צריכים לקדם זכויות אדם ואזרח של הגבר האשכנזי מצפון תל אביב, לא, מה זה קשור? הגבר האשכנזי מצפון תל אביב, וגם המזרחי מצפון תל אביב, לא עושים פיגועים ולא רוצחים ילדה בת 18. אבל המחבלים האלה צריכים לשבת בכלא עד יומם האחרון. אתה מייצג אותם, הכסף שלך, כן. אבל קלמן, אני אומר לך שאני לא מייצג אותם. אבל נעבור משפחה, משפחה. המשפחה של אותו מחבל, את הרוצחים של משפחת פוגל, תגיד לי, המוקד להגנת הפרט בכסף שלך, ממנו. משפחת פוגל. בני משפחתה, ואתה יכול לראות את הציטוטים של מוטי פוגל, שגם עבד תקופה מסוימת בקרן החדשים. עזוב את מוטי פוגל, לא, אבל אתה בא ואומר לי בכוונה, אני אומר לך שוב, באופן ברור, המחבל הזה הוא טרוריסט ואני נגדו. ואני נגדו... ושבאו להרוס לו את הבית, המוקד להגנת הפרט שאתה מממן אותו, שילמת לו את הכסף. קלמן, האם אתה חושב שמחבל, כל מחבל, אם הוא יהודי או ערבי, אמו, אחותו, דודתו, הם אחראים בסופו של דבר למעשיו, בעיניי, ואני אומר את זה באופן מובהק, הוא צריך לשלם את מלוא המחיר. שנייה רגע. הוא צריך לשלם את מלוא המחיר, 10 מחירים. הם לא... אנחנו חייבים, לא, אני לא מסכים, ואני חושב שאנחנו לא נסכים, וכיוון שהזמן שלנו עברו פה הדקות בחטף, אני חושב שאנחנו נרצה להמשיך את השיחה, כי אני חושב שהכל קשור בדיסוננס המוחלט שיש בין הרצון שלנו, היהודים במדינת ישראל, לתפיסה שלנו האתנוצנטרית, לעומת היהודים האמריקאים שהתפיסה שלהם אזרחית. אבל, אבל זה לפעם הבאה. לא, אני רוצה להגיד לך משהו. משפט אחרון. הקרן החדשה לישראל, השנה, כל תורם רביעי שלה הוא ישראלי. הגענו לשיא של כל הזמנים בתרומו של ישראלים, סטודנטים. נשמח להמשיך את הדיון הזה להזדמנות אחרת. מיקי גיצין, תודה רבה. אולי באותו עניין, או בעניין דומה, מדוע עניין המחבלים הפלסטינים הכלואים בישראל מערער את הסדר ברשות הפלסטינית? وبعدين باقي الناس يصرف عليهم هذه مجموعة كوكبة نحن نقدرها ونحترمها ونحن نعتبرها هي التي تعبد الطريق لاستقلال فلسطين للأجيال القادمة دال برجر روش ديسك فلسطيني لما برشت الفلسطينيين كواسين متباسين زوامين رتخين كودم كل كذا كسف شلاهم כספי המיסים שישראל מעבירה להם מדי חודש בחודשו, מאז אוסלו, 100 מיליון דולר, זה כספים שישראל אוספת לפלסטינים מתוקף הסכמי פריז, כיוון שלפלסטינים אין נמלים משלהם ואין מעברים, והסחורות מגיעות דרך נמלים ישראליים, אז ישראל כל חודש אוספת את המיסים, כמו מנוף, מעבירה ממקום אחד, לצד שני מעבירה את זה לרמלה, 100 מיליון דולר, ומבחינתם, ברגע שנוגעים בכסף הזה, זה מה שנקרא מעשה פיראטי, מה גם שהם לא מוכנים לשמוע אפילו על להפסיק לשלם משכורות לאסירים ולמשפחות שהיו. כי זה יושב על האתוס הפלסטיני, הרבה יותר מאשר על הפרוצדורה של כסף כזה או כסף אחר, לא? זה יושב, הייתי אומר, על העצב הכי רגיש של הפלסטינים. מבחינת הרחוב הפלסטיני, הציבוריות הפלסטינית, האסירים, בוודאי האסירים, גם השהידים, אבל האסירים בוודאי נתפסים כחיילים שלהם. זה הצהל שלהם, לצורך העניין, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אבל בתפיסה שלהם זאת הפרה הקדושה. אין בית פלסטיני שאין בו או אסיר או שהיד או שניהם גם יחד, ולכן בסוגיה הזאת לא נוגעים. אבל לפי הסכמי פריז, אם אני זוכר אותם נכון, אסור לפלסטינים לעסוק בטרור. ואם הם עוסקים בטרור, למשל, כמו מי שרוצחי משפחת פוגל שהוזכרו כאן, שמקבלים מימון מהרשות הפלסטינית, אתה יכול לטעות ולשאול, אוקיי, אתם מממנים טרור, אתם משלמים להם, אנחנו מורידים את הכסף הזה. מבינים את זה. בראייה הישראלית, לנו זה מאוד מאוד ברור. אגב, זה הטיעון של היועמ"ש. לנו זה מאוד מאוד ברור, בראייה של הצד השני, זה לא חדש, לוחמי חופש, אסירים, חיילים שלהם, הם שלחו אותם, הם צריכים לקחת אחריות בתפיסה שלהם על המשפחות שלהם. ואני רוצה לתת לכם רק דוגמה, כדי, אני חושב שהיא תמחיש את כמה העניין הזה של האסירים הוא באמת מעל הכל בציבוריות הפלסטינית. אני זוכר שיצא לי לקיים שיחה עם אחד מהאנשים בשעתו של דחלן, אחרי שהם עזבו כבר את רצועת עזה. כשהרשות הפלסטינית עוד שלטה בעזה, גלעד שליט נחטף שם על ידי חמאס מתחת לאף שלה.
וברור שזה היה מנוגד לאינטרס של הרשות הפלסטינית, וברור שהרשות הפלסטינית הייתה רוצה לשלול מחמאס את ההישג הזה שנקרא גלעד שליט, שיתורגם אחר כך לאלף אסירים בהמשך. אני זוכר שכמה שנים אחרי שהחמאס סילק את הרשות הפלסטינית, משם נפגשתי עם אחד מהאנשים של דחלן שהיו מאוד חזקים, שאלתי אותו, תגיד, אתם כשעוד הייתם שם, הרי גלעד שליט נחטף כשאתם שם, אתם ידעתם איפה גלעד שליט נמצא? אז הוא אמר לי, כן, אנחנו ידענו. ואמרתי לו, אז איך לא עשיתם שום דבר בשביל להביא אותו לישראל? גם אתם דופקים את חמאס בעניין הזה, שזה האינטרס הכי גדול. הוא אמר לי, תראה, אני אגיד לך, הבעיה הכי גדולה שלנו הייתה אז, שאנחנו הסתכלנו על סוגיית גלעד שליט, מתוך עיניים של אסירים לשעבר. זאת אומרת, העניין הזה של האסירים התעלה על האינטרס העליון שלהם מול היריב שלהם, אגב, חמאס ידע, לשלול ממנו את הזה. אם דחלן ידע איפה גלעד שליט... אני לא יודע אם זה נכון, אבל זה מה שהוא אבל דע. אם הוא ידע, אז גם המערכת שלנו ידע. עכשיו תראו, אני רק אומר לכם לסיום, הרשות הפלסטינית, אנחנו שומעים עכשיו הרבה מאוד איומים מכיוונה, איומים בהפסקת התאום הביטחוני עם ישראל, פנייה להרכאות בינלאומיות, שמענו כבר את הריקת, שוב זורק את המפתחות, אבל יש שני איומים מוחשיים משם, אחד שהם מאיימים שהם מפסיקים לקבל את כספי המיסים מישראל ברגע שאנחנו מקצצים להם, והחשש העיקרי הוא שאיך הם יפצו על זה, בכך שהם יקצצו עוד לרצועת עזה. גל ברגר, תודה רבה. תודה. בעקבות ההסתבכות של סגן שר הבריאות ליצמן בפרשת הגברת לייפר, אנחנו נשאל מה רוצים בבלז, מה רוצים בגור, מורה נבוכים לחסידויות הגדולות שמעורבות בסיפור. אלי ויטן. עסוק, תן לי. עסוק, הוא באמצע הזה, סיימת הזה. לא נעלה סלפי. סיימתם הסלפי, אפשר לגשת. בואו נתחיל עם הסיפור שחשף כאן עקיבא וייס. אתמול בחסידות בלז אוספים תרומות לטובת הצדקת מלכה לייפר, שנמלטה לישראל מאוסטרליה, סיפורי פדופיליה, פגיעה בעשרות בנות שם. מאיפה בא העניין הזה של לאסוף לגברת הזו כסף? תראה, זה סיפור כואב מאוד מאוד מאוד. זה סיפור שונה מכל פרשה, אפילו מפרשות מין סטנדרטיות. בוודאי שלייפר, שהיא אישה מיוחסת, מקושרת בצמרת המגזר, בעיקר בחלק החסידי שלו. מה הופכת למקושרת ומחוברת בצמרת המגזר? היא משפחתית. אני לא בדיוק מכיר את זה, אבל היא מה שנקרא בנשקית. בנשקית, ביתן של קדושים. בנשק זה בנן של קדושים. איזה חסידות היא קרובה? אז היא קרובה לכמה וכמה חסידויות. אני לא יודע אם המוסד שהיא עומדת בראשו, שהיא עמדה בראשו שם באוסטרליה, הוא חסידי בכלל, אבל בגלל הקשרים שלה בצמרת החסידית, יש רגישות מאוד גבוהה אליה בין בתי הרבנים. שים לב שליצמן כביכול חשוד שהוא עזר לה, חברי הכנסת של אגודת ישראל, החסידית, גיבו אותו, בעוד שבדגל התורה התעקשו אתמול לא להגיד מילה לטובתו. שזה גם קשור במתיחות הרגילה שיש שם. אז אני חושב, מעניין, אבל אני חושב שיש פה יותר מזה, הם רואים את החסידים משלמים מחיר על ההתגייסות, והם רואים את זה לא שלנו. מה זה, אנחנו אישי משלנו, אונזרה, אנחנו מגנים עליה בכל מחיר, למרות שהעדויות, למרות שהדברים... אין מצב להסתכל עליו ולהגיד, היא לא בסדר? אז זהו, הם מוכנים להגיד, היא לא בסדר. הם לא מוכנים לשרוף אותה ולהגיד, אוקיי, בואי שתלך לכלא. היא לא בסדר אצלנו, היא בגדר הכביסה המלוכלכת שאפשר לכבס בפנים. אבל היא עברייני. תראה, היא לא, הם יאמרו לך מיד, היא לא נשפטה ומורשעה, בסך הכל יש בקשת הסגרה נגדה. לא שהיא הייתה נשפטת ומורשעת, משהו היה משתנה בסיפור הזה. אם במקום הנכון, בחסידות הנכונה, בקשרים הנכונים, אתה עצמך אומר, תראה, אז היא שם. דברים משתנים, דברים משתנים, ובית משפט ועדויות וחשיפה לתקשורת הזה, אנחנו ראינו את זה גם סביב ברלנד. הכל כבר היה, דברים על 70 מקרים כאלה, זה לא... גם סביב ברלנד, זה חשד ראשון. גם סביב ברלנד, אנחנו ראינו לפני שהעדויות נחשפו, גם המערכת הרבנית נתנה לו איזשהו גיבוי, זה נחתך. היום ליצמן פורוש אולי עדיין נמצאים שם באיזה הפוליטיקאים, הרבנים לא מוכנים אפילו לפגוש אותו, רב שפוגש אותו מתנצל, כן, קורים דברים גם בחברה החרדית. אבל ליצמן במקרה של מלכה לייפר יכול היה להגיד, אני לא יכול לעזור, תראו, יש פה בעיה, או שאם הוא במקום החסידי שהוא נמצא, נגזר עליו לעזור.
אני לא יודע מאיפה הגיעה הבקשה. אם הבקשה הגיעה מאדמו"ר מגור, כנראה שהוא לא יכול... אם הגיעה מאדמו"ר, אי אפשר להגיד. אין לנו אינדיקציה שהגיעה. לא, שאדמו"ר נותן לו בשבת, רגע, שאדמו"ר נותן לו בשבת בטיש, מאכיל אותו בפה, שם לו גפילטה פיש. זאת אומרת שהוא מרוצה ממנו, לא? אני לא יודע, תראה, גור היא ממלכה מאוד מאוד מוזרה, דווקא כשאדמו"ר מפגין אליך חיבה, אתה צריך להתחיל לגרד בראש. כמו במשחקי הכס. ממש ככה, אבל בכל חסידות אחרת זה באמת היה אומר דברים טובים. אבל אני תמיד חשבתי שזה קשור לירושלמרים, לקנויים, מה שאז עם החסיד הזה, המשפחה הזאת, שהרגו את הילד שלהם וכו', והיה, וכל הירושלמרים התגייסו. אנחנו רואים שזה פה חווה כל. מבז לגור. חסידויות גדולות בישראל. זה מקרה ספציפי. אני לא רוצה שנשתמע, ואני בכוונה אומר כי מה שקורה בתחום ההתמודדות עם פרשות מין ועם תלונות על עבירות מין בחברה החרדית, בעיקר החסידית והליטאית, גם המזרחית, זה מהפכה. זה מהפכה, ומקרה כזה אולי הוא מאפיין את מה שהיה קורה פעם, איך שזה היה מתנהל מעניין. פעם. היום זה לא ככה. יש ארגונים, יש עשייה, דברים מאוד מאוד משתנים. חייבים להגיד את זה, גם אם מקרה כזה הוא מקרה כואב ומביך נורא. אוקיי, אלי ביטן, תודה רבה עליך. תודה רבה. אם אתם רוצים לקנות לעצמכם אי קטן ופסטורלי, כל מה שאתם צריכים זה לשלם כמה גרושים וגם להתחייב לשמור בו על הטבע. זהו. Lonely, I'm Mr. Lonely, I have nobody. כיוון שאתה עובד בכל כך הרבה עבודות, אני יודע, אפשר אותך ברדיו, בטלוויזיה, כותב איזה... נו, מניח ש... מניח אותי משהו? מניח שיש לך כאילו קרן השתלמויות וחסכונות גדולים. נו, מה עושים? מה דעתך, ואתה אוהב לנסוע לחו"ל, תקנה אי. מוכרים איים, אקזוטים. בכנרת יש את האי. לא, לא. אי בדרום אמריקה. אי, אי. אי, אי. שלום לדוקטור נטע ליפמן. ליפמן. מנכ"לית האגודה הישראלית לאקולוגיה. ואנחנו מדברים על איים פראיים ואזורים מוגנים שמוצאים למכירה למי שיתחייב לשמור עליהם. בול. נכון, אי, אבל פחות לנסוע לטייל, אלא באמת עם אנשים בעלי אמצעים, בואו נשמור. לא הרבה אמצעים, אני ראיתי את המחירים, לא סוף העולם. נכון מאוד. כמו דירה בגבעתיים. כן, משהו כזה, רבע ממחיר. אנחנו באמת מדברים על איים באוסטרליה, לקחו 18 חלקות, וארגון מקומי באי תזמניה אמר, אני מוכן להציע את ה-18 חלקות האלה שנעות בין... כמה? ל-1400? יפה שם. יפה מאוד. אי אפשר להגיד שלא יפה שם. יפה מאוד. יפה. אמרתי לך, רק תשמור. אתה מתחייב, לפי דין, את השטח הזה שאתה רוכש במשהו... מה, צריך ללטף קנגורים? קרא לו, מה אני אמור לעשות? כן, אמרנו רבע. לא אכפת לי ללטף קנגורים, מחירים כאלה. לא, תגידי לי מה אנחנו צריכים לעשות, אני שולח אותו לשם. שומר שלא יגעו בזה, שלא תבוא תעשייה, ולא להפוך את זה לחקלאות אינטנסיבית, ולא יגעו שם מלונות, ולא... כלום, תבנה את הבקתה הקטנה, תייצר לך את החשמל לפי איך שאתה צריך, ואתה ככה שומר על הטבע, כי מה הבעיה העיקרית כיום בטבע? העלמות בעלי חיים, בגלל שפשוט השטחים שלהם נעלמים, ויותר ויותר מגוון הביולוגי מצטמצם, בסופו של דבר זה כמובן פוגע גם בנו, תמיד אוהבים לתת את הדוגמה על הדבורים, נכון? ברגע שהדבורים נעלמות, אז גם אנחנו בסופו של דבר נרגיש את זה במזון שלנו, בתרופות שלנו, כל הסיפור הזה של המגוון הביולוגי הוא סופר קריטי. אבל מה זה, ארגוני טבע מוכרים איים, זה שלהם? או, שאלה מצוינת, אז הם רוכשים את האיים, ואומרים, בואו אנחנו נקנה בכסף טוב את האיים, ונשמור עליהם על מנת שבאמת לא תבוא תעשי הדורסנית, או, זאת אומרת, יש חלקים, זה ראוי וחשוב מאוד לשמור על תעשייה, אבל יש שטחים שצריך שהם יישארו פתוחים. מה, זה בעצם יישאר אקוסיסטם, כאילו, מעבדות יורו, פארק היורו כזה קטנים, לצורך העניין, שאתה שומר על החיות, על המגוון הצומחה. אז שם אנחנו מדברים באמת על ארגונים מקומיים, אבל יש גם את הסיפור הישראלי, פרופסור אורי שיינס מאוניברסיטת חיפה ואורנים, הקים ארגון שנקרא... התנועה הירוקה. והתנועה הירוקה בזמנו, נכון? הוא הקים את Time, This is my earth, והוא אומר, אני רוצה לקנות את השטחים האלה, פתח ארגון שבו כולם יכולים להיות שותפים ולהצביע, איך אתם רוצים לשמור על איזה שטח אתם רוצים לקנות, הם קנו איזשהו שטח ביערות פירו, לא מאוד גדול, נתנו את הזכויות לחקלאים מקומיים לגור שם, והצילו סוג של...
עץ, סליחה, קוף מאוד נדיר שהיה שם באזורים האלה, בגלל באמת בירוע יערות אינטנסיבי. איפה זה מתנגש? אני אשאל אותך שאלה, זה נורא יפה, אבל זה תחביב, אני רוצה קצת להקשות, פשוטך. בטח, תקשיב. תראי, זה תחביב של אנשים עם כסף במערב, הלבן והסווה וכו'. ולכן אוסטרליה זה פחות מעניין, אבל יש מי שיגיד לך שבחלק מהמקומות האלה בדרום אמריקה וכו', עם אוכלוסייה ענייה מאוד, מה אתם כאילו משחקים לי עכשיו? סליחה, לא שאני חושב לא, לגמרי. במגוון המינים הביולוגיים, שפה אתה צריך להכין. אולי הדרך לדעות כמה זה שבט מקומי. למה, אתה חושב? אנשים רעבים. לא, זה שאלה צריכים נהדרת. צריכים לעבוד חקלאות, צריך לברר את האדמה. אבל לא הם מבארים. סמלת מלט, איך זה נקרא בבטא? סלמת. אבל מי למעשה מבאר את אותם תאגידים גדולים, שנגיד קודשים את הכל בשביל לגדל שמן, עצי קוקוס בשביל שמן לנוטלה. זה לא החברות, זה לא אותם חקלאים או אותם ילדים ש... הם קצת מפרנסים את האוכלוסיות הילידות. באיזה מידה, באיזה מובן. אני מניח שהם... נכון, את השלושה טרקטורים. אני לא יודע, לא אני ולא את יודעים כמה מממנים אותם, אני רק שואל, הרי זה ההתנגשות, זה כמו אם כולנו היינו הופכים לטבעונים, כן? נניח. אי אפשר היה להכיל את כל העולם. אי אפשר היה להכיל את כל העולם. נכון, גם... איך היית מאכילה מיליארד סינים? במה? בסופו של דבר, גם התזונה שלהם בנויה לא רק על בשר ו... כן, אבל את מבינה למה אני מתכוון, זה התנגשות בין המערב שרוצה לשמור על הדברים טבעי ויפה לבין ה... אני מוכנה גם לזרום איתך על זה שיש פה גם איזה משהו פטרוני באקו-קולוניאליזם, נכון, אנחנו באים, לכן הארגון טיים, אותו ארגון שבאמת אורי שיין נסקים, הוא מאוד יפה בגלל שהוא אומר, אנחנו נותנים לחקלאים שבסופו של דבר נפגעים מאותן קונגלומרטים זרים שבאים ו... מיישרים את כל היערות מסביב, אנחנו נותנים להם לשמור על החלקה. אנחנו קונים עבורם. אתם תדברו איתו טייקון רציני ביותר. יש פרויקטים כאלה בעוד מקומות בעולם? אז כן, יש עכשיו, באוסטרליה יש גם במדינת ויקטוריה, זה לאו דווקא אם, אתה יכול לקנות מצוק, זה נחמד. ביי פוקלנד עכשיו שמים את זה למחירה, הם עדיין לא נתנו... כן, דודי אפל בזמנו ניסה לקנות אי ביוון, בלי להתחייב לשמור על הטבע. כן, מי שעבד שם על האינטרנט. זה לא עבד, לא יצא. מגוון הביולוגי. יש מגוון ביולוגי מדהים באינטרנט. נכון, נכון. דוקטור נטע ליפמן, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. תודה. זהו, עד כאן תוכניתנו לערב זה. אנחנו מחכים לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, גם באתר, גם ביישומון של כאן. לעדכונים שוטפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. עכשיו לגיא זוהר, מהצד השני. ערב טוב, גיא.